אז תבואנה שניים נשים אל המלך. זאת אומרת בני החי ובני חמת, וזאת אומרת לא כי, אלא בני חמת ובני החי. אני עומד פה עכשיו וחושב על כל אותן ילדות בנות 14 שנשלחו למעצר עד תום ההליכים כי חסמו כבישים. על האוטובוסים שנעצרו בקריית שמונה שבצפון כדי למנוע מהם להגיע להפגנות סמוך לגוש קטיף. על איך שדיברתם אז על סרבנות ועל איך שאתם מדברים עליה היום. אני נזכר איך באותם ימים מלאה הארץ סרטים כתומים, חסמנו כבישים, הפגנו, אבל זה לא היה אכפת לכם. בתי הקפה היו מלאים, בתי הקולנוע ובחופש הגדול טיילתם. הדמעות שלנו לא המיסו לבבות קרים. הבתים הוחרבו, הקברים נחפרו והפיות נסתמו. אנחנו זוכרים איך רמסו אותנו אז, ואנחנו רואים איך מנסים לרמוס אותנו גם היום, את הבחירה הדמוקרטית שלנו. אנחנו רואים בעיניים פעורות מול המראות, ומבינים שהקול שלנו, מבחינתכם, שווה פחות בקלפי מהקול של ציבורים אחרים. במדינת ישראל, 2023, אחרי 70 שנות, מותר לימין להצביע ולהיבחר בבחירות, לשבת פה על הכיסאות, להחזיק בתעודות ח"כים ושרים, אבל זהו, זה כל מה שמותר לנו. ברגע שרק נעז לנסות למנות שני שופטים בקדנציה, הטייסים יסרבו לתקוף באיראן, יפסיקו את המראות המטוסים מנתב"ג, הרופאים יסרבו לבוא לעבודה, והכבישים יחסמו לזמן ארוך בחסות משטרת ישראל. וכל זה אחרי שהתחננו אליכם, כמו שלא התחננה מעולם קואליציה לאופוזיציה במדינת ישראל לבוא לדבר. התחננו כי אנחנו אוהבים אתכם וכי אנחנו אוהבים את העם הזה וכי לא רצינו פה משבר. אבל אתם, לא מעניינת אתכם הרפורמה. מעניין רק שהימין לא ישלוט היום ולא יוכל לשלוט לעולם. וזו, רבותיי, לא דמוקרטיה, זו אנרכיה. תנו אמון בממשלה, תנו אמון בדמוקרטיה הישראלית. יש דרך איך העם הזה מכריע, והדרך הזו קורית כאן. תודה.